ארץ, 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 ארץ תחול עיניו, והשמש בא כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. אילנית, אלוהי חנה דרזנר, נולדה בתל אביב בשנת 1947. כשהייתה בת 5 עברה המשפחה לסן פאולו בברזיל. בבית הספר בברזיל התגלה כישרון הזמרה שלה. בגיל 12 שבה עם משפחתה לארץ. באמצע שנות ה-60 צירף אותה שלמה צח להרכב גידי צח וחנה, שממנו צמח הצמד הפופולרי אילן ואילנית, שהניב גם את הנישואין בין השניים. בין ליתיהם הגדולים היו לכל אדם כוכב, בעקבותייך ובשנה הבאה. בשנות ה-70 כיכבה אילנית כסולנית בראש צמרת המבצעים הפופולריים של המדינה, הייתה 7 שנים ברציפות זמרת השנה, ובשל נסיעותיה הרבות בעולם, כונתה גם שגרירת הזמר של המדינה. היא ייצגה לראשונה את ישראל בתחרות האירוויזיון עם אי שם, והקליטה אין ספור שירים ביניהם ללכת שבי אחרייך, אהבתה של תרזה דימו, כבר אחרי חצות, חי גיבורי התהילה, שיר של יום חולין, בללייקה ועוד. אילנית, המסכמת 40 שנות במה, היא רעייתו של איש העסקים אלי תמיר ואימם של עמיחי ונתני. אנחנו נפגשים בביתה בכפר שמריהו. אילנית, בשנות ה-70, כותרת המשנה שתמיד התלוותה לשם אילנית הייתה זמרת העיצוב של ישראל. אתה היית סמל. הדבר שתמיד רציתי להביא בהופעות האלה זה בעצם את השירה הישראלית, את הזמר העברי, ואולי מתוך זה, כיוון שגם שלחו אותי להופעות רסמיות מטעם משרד החוץ ומשרד התיירות, אז נדבק עליי התואר הזה, זמרת הייצוג. אז את הייצוג של מותג, אולי כמו התפוזים, וכמו עוד כל מיני דברים שנחשבו אז. כן, הדביקו אותי גם פעם לאבוקדו. שלחו אותי מטעם משרד התיירות והחקלאות לסיבוב הופעות בסקנדינביה, וכל הופעה התלוותה בארוחה שהכל היה על בסיס אבוקדו. אבל מהבחינה האישית, מה זה עושה להיות סמל כזה? במקומות מסוימים אני הרגשתי עליי אחריות, כמו למשל כשנסעתי לאירוויזיון, ידעתי שאני נושאת על כתפיי משימה לעשות הרושם הטוב ולעשות... הפעם הראשונה, כן, 73. בדיוק, ישראל משתתפת פעם ראשונה ובא זמרת מארץ שאף פעם לא השתתפה, ואני הייתי צריכה לעשות את הדבר, את המיטב. חלומות באים אל הסף, זה השקט שלפני הסערה, בוא נלך בצורה כזאת שזה יהיה הכל ממש ישראלי. באותה תקופה היה מותר לשיר באנגלית, ואנחנו פה התעקשנו ואמרנו לא, אנחנו ניסע, נשיר בעברית בלי חטים. כן, אהוד מנור ניסע לכתוב טקסט שיהיה פחות או יותר עם כמה שפחות החטים, ושזה יהיה יותר קל שיר ישן נושן, זה נשמע כמעט פורטוגזי. וכמובן הסמלה, ניסו למצוא משהו שיסמל את ארץ ישראל. ואז באותה תקופה רוז'י בן יוסף עוצרה סמלות מבדים בדואים עם רקמה מיוחדת, והלכנו על זה. ומי הפיץ את השמועה שזאת סמלה חסינת כדורים? בגלל שבאותה תקופה ב-73 היינו בתקופה מאוד מאוד מתוחה, זה היה אחרי המקרה שהיה במינכן. מקום רביעי זה לא רע בכלל. וזה היה בסך הכל חוויה. באמת, להיפגש עם קליף ריצ'רד, לשבת, לשוחח איתו, אדם נפלא, באמת, פחון על הכיפה.
אילנית, את יודעת, שאני עובר על הקריירה שלך, זה דבר די מדהים. היית בשנות ה-70 הזמרת. כמה? 7 פעמים זמרת השנה ברצף. איך קורה דבר כזה? אני מכיר אותך. את אדם חסר מרפקים לחלוטין. לא דחפנית, לא תחרותית, אולי אפילו לא ממש אמביציוזית. והנה, הפריצה קורית. איך זה קורה? שלמה צח, קודם כל, המרגן שעמד מאחוריי ועשה את כל העבודה. אני כמובן, מה שאהבתי זה לשיר. ובשבילי, מה שהיה חשוב זה הבמה ולהביא את הנשמה שלי. כל היתר לא עניין אותי. אולי זה השירים הנכונים, ואולי מקום להודות לנורית הירש, לאהוד מנור, שהלך מאיתנו. אבל הם שניהם היו אז צמד מאוד פופולר וכתבו את מיטב להיטי. מי בשנה הבאה? כמובן אני יכולה לציין גם את שייקה פייקוף שכתב לי את ארץ ארץ, ועוד קובי אושרת, יש בועז שרבי שכתב לי את חופשי ומאושר. הם שירים שקלעו למטרה כנראה, ואל תשכח שזו הייתה תקופה שונה לגמרי מהיום. לא היו כל כך הרבה זמרים כמו שיש לנו היום. שנה אחרי אירוויזיון את עוברת לפריז כדי לפצוח שם בקריירה בינלאומית, ממש עברת לגור שם. גרתי שם תקופה מסוימת של כמה חודשים, למרות שכבר בעצם עוד בתקופת אילן ואילנית התחלנו כבר לעשות גיחות לאירופה, כי היה לנו חוזה תקליטים בגרמניה ואחר כך בפריז. אבל אני הוזמנתי לידי אנריקו מסיאס להופיע יחד איתו חודש ימים באולימפיה, ואז עברתי לחודש הזה וזה נמשך קצת הלאה. ומה קרה? למה לא הבשיל שם משהו שהוא בעצם יכול להתבטא בקריירה שלך? הוצאתי המון תקליטים בגרמניה וגם בצרפת. אבל אני טיפוס, כנראה שהחיים שלי, הפרטיים, קודמים לכל. ואני בעצם חזרתי לארץ למעין חופשה, ואז הכרתי את בעלי לעתיד, והיה לי כבר חוזה להופיע באולימפיה במסגרת של מופע בינלאומי, ואני אמרתי, לא, אני מתחתנת, אני נשארת בארץ. לכל אדם כוכב יש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום, אחד מאיר פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברור. אחד מאיר פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברור. רינגולי, רינגולי נשאר.